אחד המפרעים הגדולים ביותר של האדם בעבודת הבורא, זהו העניין של אדם שחי בספקות. הוא לא סגור על עצמו, קוראים לזה היום ברחוב. הוא לא יודע מה הוא רוצה מעצמו, הוא לא יודע מה השם רוצה ממנו, הוא לא יודע מה התורה רוצה ממנו. הוא לא יודע מה הערכן של מצוות, כן, לא, שחור, לבן, הוא לא על הקרקע. הוא לא על הקרקע. חז"ל לימדו אותנו שאין שמחה כהתרת הספקות. אין בעולם דבר משמח כמו אדם ש... איך הוא אומר, וואה, איך הרגעת אותי, ירדה לי עבד מהלב, הייתי כל כך מבולבל מהעניין וענית לי, וואלה, הרגעת אותי. אין שמחה כהתרת הספקות. לצאת מספקות זה דבר עצום. אור זרוע על הצדיק ולשרי לב שמחה, וטוב לב משתה תמיד. רבותיי, לדעת, ישרי לב, אדם שיש לו לב ישר, הוא לא בספקות, הוא דוח, הוא יודע מה הוא רוצה, מסילות בלבבם, יש לו מסלול, הוא יודע בדיוק מה אני צריך, מה התכלית שלי, מה ייעודי בעולם הזה, מה מטרתי, אני יודע. זה לא רק לדעת, יש מלא אנשים יודעים דברים, המוח מלא מידע, אבל איפה הלב נמצא? הלך לטייל, הוא לא פה. וליבו בל עמו. יהיו לי רצון עם רפי בתפילה והגיעו לבי. יש כאלה מתפללים בפה. איפה הלב שלו? בשוק, בדואר, בעירייה, מס הכנסה, ביטוח לאומי, כל העולם הוא נמצא. רק לא פה. הלב. רבנו בחיי כותב. מחובות הלבבות. כותב הרב. יש אנשים שהמוח שלהם מלא מידע מפה ועד להודעה חדשה. זה נקרא בלשון חז"ל חמור נושא ספרים. הוא יודע מלא פוסקים, מלא דברים, אבל הוא נשאר חמור. ראינו, אם תשימו עכשיו על חמור את כל הש"ס, את כל הקבלה, את כל הספרים, את כל הספרים שבעולם, אתה תראה אחד בא מנשק לחמור את היד, עשה לי ברכה, יגיד לך תסתובב, תן לך זוגיה. חמור נשאר חמור, מה חמור נהיה קדוש? דבר כזה. חמור נשאר חמור, והספרים נשארו ספרים. זה הגדרה. זאת אומרת, רבותיי, אומר רבנו בחיי, יש אנשים שיש להם מלא מידע בראש, אבל בלב אין להם כלום. אומר ותראה, המרחק בין השמיים לארץ הוא גדול מאוד, ומשם יורדים גשמים, גשמי רצון ברכה ונדבה, וגם אם אין גשמים, יש לפחות טל, מתרטב למטה. טל לא נעצר, ככה אומרת הגמרא במסכת תענית. רבותיי, אומר יש אנשים, תגידו לי, מה המרחק, הוא אומר, בין המוח לבין הלב? כמה בסנטימטרים? 30 סנטימטר? 35? אומר הרב, יש אנשים שמהמוח ללב שלהם לא יורדת אפילו כל החיים שלהם, אפילו טיפה אחת מהמידע לתוך הלב. וידעת היום, ואשב אותה אל לבביך. לדעת זה לא מספיק. לדעת, ידיעות, זה חוכמה בגויים תאמין. הגוי יכול לדעת מלא דברים, אבל שום דבר לא מחייב אותו. חוכמה היחידה בעולם, רבותיי, שהופכת את האדם להיות מישהו אחר, זו התורה שלנו. כי התורה, הכוח שלה הוא, בראתי יצר רע באדם, בראתי לו תורת ולין, התורה בכוחה, זה כמו שאנו אינסטלטור, שמת בכיור, זה יורד ואוכל את כל הצינורות ופותח פתח. הוא פותח לך את הלב, המאור שבא מחזירן למוטב. התורה נותנת לאדם ישרות הלב ולישרי לב שמחה. אנחנו צריכים, רבותיי, להתפלל לקדוש ברוך הוא שיישר לנו את הלב. הוא יפתח לבנו בתורתו וישים לבנו בתו ויראתו. פתיחת הלב נעשית על ידי לב ישר. אדם שהלב שלו מורכם, הגמרא אומרת, מסכת ברכות, אומרת הגמרא, מפני מה נבראו ברקים ורעמים? מי צריך אותם בעולם? תגידו לי. הגמרא אומרת אפילו על גשם, מסכת תענית, אומרת על גשם, שאם לא היו צריכים הבריות, לא היו צריכים את הגשם, היו מתפללים עליו שיתבטל מהעולם. למה? מפריע על הלכת, עושה שיטפונות, עושה בוץ, עושה בלגן, נזילות בקירות, אנשים נהיה להם עובש. יאללה, גשם הזה כבר! מה תעשה בלי גשם? נאכל עוגה! איפה יהיה לך עוגה, אבל? איך אמרה זאת במלכת אנגליה המטומטמת הזאת?
פעם אמרו לה, אין גשם, אין זה, אין לחם, מה, איך יאכלו? אמרו שאין לחם שיאכלו עוגות. משוגעת, מה יאכלו? אנשים כסף. אם לא יהיה גשם, מה תאכל? מה תשתה? אבל חז"ל אומרים, תדע לך שאם לא היה לעולם צורך בגשמים, היינו מתפללים עליהם שהתבטלו. רבותיי, שואלת הגמרא, אם ככה, למה לא נתפלל גם על הברקים והרעמים שהתבטלו? מי צריך אותם? טוב, שמע, יש כל מיני עננים, ענן נסע ושני ויש מינוס ופלוס ופעם ובום. חזק וברוך, זה מאוד יפה. מי צריך את זה? מה זה מועיל לי? מה אני צריך את זה? ברקים, שורפים שדות, לפעמים אנשים פעם לפני כמה שנים, אישה אחת מסכנה, משפחה, קיבלו ברק לתוך הראש שלהם. אנשים מתים מזה, מקומות פתוחים, ברק פוגע בבן אדם, ירחם השם. אתם יודעים, המדענים אומרים שאם היה אפשר לכלוא ברק אחד, רק ברק אחד, תראו מה זה כוח של השם יתברך, שכוחו גבורתו מעל העולם. אם היינו יכולים לכלוא ברק אחד, היינו יכולים לתת עם ברק אחד חשמל לכל ארצות הברית למשך 30 או 40 שנה. שמעתם כמה חשמל? אנחנו מייצרים צנטריפוגות, בגוגות, אחד כזה, אתם יודעים כמה כאלה יש? בלי סוף! שתבח שם עולם. למה צריך אותם? מה צריך את הרעם? מסכן, ההוא ישן, מה זה סקד? לפעמים זה יותר חזק מפצצה, איזה בומבות, היא מלא. למה זה נברא? אומרת הגמרא, לא נבראו ברקים ורעמים, אלא כדי לפשט הקמימות שבלב. יש לנו לב עקום. הלב שלנו עוקם, הוא לא ישר. בא רעם, שתבח שולחן, נזכר שיש מי שאמר והיה עולם. נזכרים שיש בעל הבית. אין בעולם יותר גרוע מלב עקום. אין בעולם גרוע יותר מספק. אדם שלא סגור על עצמו זה אדם מסכן. אדם שחי ונקרע בין שני עולמות, חצי דתי, חצי לא דתי. חצי מצוות, חצי לא מצוות. חצי עבירות, חצי מצוות. חצי פה, חצי שם. רבותיי, זה קרח. אין לו כלום. הגמרא אומרת, היה פעם, איזה חכם אחד היה יושב, רצה לדבר עם התלמידים שלו ללמוד איתם. הגמרא בבבא קמא מספרת את זה. היה יושב עם התלמידים שלו ללמוד. אז הוא אמר להם, במה אתם רוצים שאני אלמד אתכם? בדברי אגדה או בדברי הלכה? כולם רוצים אגדה. סיפורים, מעשיות, משלים. אחד אמר אגדה, שני אמר, מה פתאום הלכה? אמר להם, אמשול לכם משל למה הדבר דומה. אתה אומר אגדה, אתה אומר הלכה. אמשול לכם משל למה הדבר דומה. לאדם אחד שהיה נשוי שתי נשים. הקדוש ברוך הוא יעזור. שתי נשים. אם אחד בקושי מסתדר, שתיים. נקרא לו המוח שלו. אז אחת הייתה צעירה ואחת זקנה. שלוש שתי נשים, אחת צעירה, אחת זקנה. עכשיו הצעירה רוצה שתראה יפה כמו, שיראה יפה כמו, הצעיר. והזקנה רוצה שיראה את זה מבוגר כמוה. היא לא רוצה שהוא יראה את צעיר. לא יגידו מה לקחת את הזקנה הזאת. מה, אתה נורמלי? אז הצעירה הייתה מוציאה לו את השערות הלבנות, כדי שיראה את צעיר. והזקנה הייתה מוציאה לו את השחורות, ונעשה קרח מכאן ומכאן. לא שערות שחורות ולא לבנות. נהיה קצ'ל, נהיה קרחת. זה קרחת. זה מוציא מפה, זה מוציא משם. הלו, אתה יודע מה אתה רוצה מהחיים שלך? רבותיי, אתה הולך על משהו, תלך עליו עד הסוף, תלמד אותו. אתה רוצה תורה, תלמד אותה. תשתוקק אליה. אתה רוצה אלוקים, תשתוקק אליו. שחר אבקשך. תרים את הראש שלך, תתפלל. שיביתי אדוני לנגדי תמיד כי ממיני בא למות. אני רוצה אותך, ריבונו של עולם, אני אוהב אותך. תן בליבי אהבתך ויראתיך, דבר איתו כאשר ידבר בן לאביו, עבד אל אדוניו. תתחנן, אני רוצה ללמוד אותך, אני רוצה להכיר אותך, אני רוצה להתקרב אליך. רבונו של עולם, מה אני אעשה שהשאור שבייסה מעכב? תן לי כוח להתגבר עליו. אל תהיה חצוי, שלא יהיה לי בך חצוי על המקום, בכל לבבך, שלא יהיה בך חצוי, אין אמצע. או הכל או כלום. כך אומר אליהו הנביא לעם ישראל, שהיו עובדים את הבעל. אם הבעל הוא האלוהים, לכו אחריו. אם אדוני הוא האלוהים, לכו אחריו. ככה הוא אמר להם, עד מתי אתם פוסחים על שתי הסעיפים? למה אתם פוסחים? פעם פה, פעם שם. תחליט, אם זה בעל אלוהים, לך עד הסוף. אני פעם הייתי באיזו הזכרה. אני לא מציע לאף אחד לעשות את מה שאני עושה. אתם לא, זה לא בשבילכם לעשות את זה. אבל אני אומר לכם, אני יודע איך לגשש, אז אמרתי להם פעם, חברים, שימו לב, צריך מאוד להיזהר.
אנשים שפעמים הולכים לבתי אבלים, נותנים לו לדבר, חושב שהוא יכול לדבר מה שהוא רוצה. זה יכול להיות חילול השם נורא ואיום. תחילו אותי זה. אני הולך על ביצים שם. אתה צריך להסתכל. אני מסתכל בעיניים, אני קולט מי זה הקהל שמולי, ולפי זה אני יכול לדעת מה אני הולך להגיד. ואני, יש לי ממש רדאר, אני קולט. אני חי את הציבור. אני ככה, ככה אני בנוי. שנים, ככה, מסייעתא דשמיא. אז אתה מבין מי יושב מולך. אתה רואה לפי הפרצופים, אתה רואה מי יש לו תת מקלע, מי נמצא שם עם נון תת, מי עם נון מם. אתה יודע, קולט על הפרצופים, נו, אתה רואה את זה. אתה רואה כאלה שמחכים לך שתעשה רק איזה משהו. אז לפעמים יש כאלה שנותנים להם לדבר כאילו היה רב, אז הוא פותח את הפה שלו ומדבר דברים שלא צריך לדבר. הוא בא דברים שאסור להגיד. פוגע באנשים, עושה דברים שלא צריך. כביכול בשם התורה. זה חילול השם נורא והיום. זה מטורף. אז אני רוצה לומר לכם מה שאני אמרתי להם פעם. אמרתי להם, חברים, אני לא מבין. מה האנשים כל כך מתאמצים? אם אנחנו לא מאמינים באלוקים, ממש עושים את המצוות שלו, מה העניין? מה קרה שפתאום אנשים מתעוררים והולכים לקבור וקונים קבר ומתעסקים עם זה? מה לא? לא חבל על כל הבית קברות, על כל המקום הזה, אפשר לבנות שם בניינים, היום שטחים כל כך קשה להשיג. למה? אפשר לעשות קרמטורים, הרבה עושים את זה כבר היום, כמו ההודים, שורפים את הגופה, מביאים לך קצת אבקה, שמים לך בבקבוק, כתוב על זה אבא. עוד בקבוק, אמא. עוד בקבוק, סבא, עוד בקבוק, סבתא. אתה שם את זה במטבח, לא צריך לנסוע עד הר הזיתים כדי לפגוש אותם. כל בוקר אתה אומר, היי אבא, אמא, סבא, דודה, בוקר טוב. אתה יכול לדבר איתם כל היום. רק מה, פעם היה בעיה, מישהו במקום לקחת את הפלפל שחור, שם על הביצה, את אבא שלו, אכל אותו. זה קצת היה בעיה בהלכה. אתם מבינים? זה בעיה. למה צריך בית גברות? לא חב, תגיד לי מה אתה עושה? במילא באדמה הוא יירקב? וגם באש הוא יירקב, הפוך. באדמה זה יותר גרוע לפי דעתי. תולעים זה, פה הוא נשרף קבב על הכיפק. קצת חולק. מה צריך את כל הזמן הזה? אתם יודעים רבותיי? אם אין לנו אמונה, אני לא מבין על מה. ואנשים הולכים ומדברים בקבר, מה שלומך? איך אתה מרגיש? מרגיש? אני הפסקתי להרגיש בזמן, אחי. לא מרגיש כלום. מה מרגיש? הוא היה אוהב את המנגינה הזאת, אני חייב לנגן לו. לא יודע לנגן, רגע, אתה מפגר. אנשים לא נורמליים. אני הולך להביא לו להשכרה גלדיולות, הוא מאוד אהב את הצמח הזה. שאנשים שמים לו גלדיולות. מה לא, הוא מריח את הפרחים מהשורש עכשיו, יא אבא, אתה לא מבין את זה? מה אתה מבין לו, פרחים, אתה משוגע? תראו לעצמכם אחד יבוא לקבר, הבאתי לך לפה ושוארמה. הם שוארמה וקולה, אני יודע שאתה אוהב את זה. והבאתי לך זירו, שלא תשמין. אח שלי, אין לו כלום. אנשים לא נורמליים, לא נורמליים, איבדו את הסר הזה, תגיד לי, זה נפטר, הלך, מת, אין, זהו, הלך, מת. ואני לא מצליח עד היום, איך שכשרבין נרצח, היו, הדליקו נר ליצחק רבין. מה? אתם יודעים כמה נרות הדליקו במדינה באותה תקופה? אתם יודעים, בתחרות של הנרות, התפללו לנשמתו של יצחק. אמרו, הלוואי שימשיכו את הטרנד, בואי נה, כמה נרות עפים, משתבח, כמולה. רבותיי, מי זה היה כל האנשים שאמרו, הדליקו נר ליצחק רבין? כל השמאלנים, זה אנשים שאין להם אמונה. מה אתה מדליק נר? מה, הוא יקום? אתה מאמין בהשארת נפש? אתה מאמין בעולם הבא? מה אתה עושה? אין היגיון. אין שכל. פעם מישהו אמר לי, אני הייתי נותן שיעורים הרבה בבתי כנסיות במנחה לערבית. הייתי אוהב לרכז את הציבור הזה, לתת להם. אני מאז שהייתי בן 17, הייתי הולך לבתי כנסת, מחפש איפה יש אנשים שלא התבטלו במנחה לערבית, לתת להם דברי תורה. אז יום אחד אומר לי, מה? אתם הרבנים? זה הכל, זה דרבנן, רבנן, רבנן. יש כאלה חושבים שרבנן זה מועצת עום. זה רבנן, זה רבנים המציאו. אמרתי לו, ונו, ואז מה? אז זה לא תורה. אמרתי לו, אוקיי. בואי נה, אתה מאיר הערה נפלאה, פשוט מדהים. באמת רבנן, זה לא תורה, זה לא כתוב. אמרתי לו, תגיד לי, כשאבא שלך נפטר, אמרת קדיש, אמרתי, בטח. אמרתי לו, למה אתה אומר קדיש? זאת אומרת, זה אבא שלא נפטר.
אמרתי לו, בקדיש כתוב בתורה? אומר לי, בטח כתוב בתורה קדיש. אמרתי לו, קדיש בתורה? אין. אמרתי, אז מאיפה זה? אמרנו, זה רבנן. אמרתי, אתה אומר אפילו בפני על ישראל ועל רבנן ועל תלמידי אור, נהיה מהבול. אתה לא שומע מה אתה אומר? כל הקדיש זה רבנן, אין. אני מה? וואלה, לא ידעתי. כאילו הוא מתנצל, אם הייתי יודע, לא הייתי אומר. אמרתי לו, טוב. אמרתי לו, טוב, תגיד לי, וישבת שבעה? אמרתי, בטח. אמרתי, יודע שזה רבנן. גם זה רבנן. יהיה הרבנן. הבול שרה, הבול. אמרתי לו, והשכבה עשית לאבא שלך? אומר לי, את תגיד לי שזה לא כתוב בתורה. זה משוגע, בתוך התורה כתוב השכבה, המרחם על כל בריאותיו. בתורה כתוב, ירדוף אותך כלבת, דלקת, חרחור, יאכל לך את המוח, שאתה לא שומר תורה. מה אתה? אתה רציני? אין בתורה השכבה. לא אפשר לקחת להשכיב אותך אם אתה רוצה. וואה, לא מאמין, אז מה כתוב בתורה? אמרתי לו, זה הבעיה, אתה לא יודע מה כתוב, אפילו בתורה, ואתה מדבר איתי על רבנן. מה כתוב בתורה, אתה יודע? הוא לא יודע, כתוב שם אבל, בטח כתוב. אבל מה כתוב? הוא לא יודע מה כתוב. מה כתוב במזוזה? תפילת הדרך. זו תשובה של מלא אנשים, תפילת הדרך. תורף, אני אומר לכם, תורף, מה שקורה בעולם שלנו, רבותיי, אני לא צוחק עליהם, לא. אני אומר את זה, אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. לאן יהודים יידרדרו, לא באשמתם, באשמת הראשים האלה, ראשים, וראש פתנים אכזר, הראשים האלה שיש לנו פה, שעכשיו הם ססים כאלה קרב. ליברמן עכשיו עושה ככה. ויאמר ליברמן בליבו. למי יחפוץ המלך? אני מבסוט. מה? היה בעיה. מה הבעיה? היה בעיה. מי יבחר בי בזמן הקרוב? עכשיו מייבאים מלא מלא גויים מחוץ לארץ, מאוקראינה ומרוסיה, יבואו לפה, ויהיה לו מלא מצביעים. תדעו לכם, רבותיי, האנשים האלה, זה כל מטרתם. הם יביאו, והם מקדמים מהר את חוק הגיור, למה? שיוכלו לגייר את אלה, ויש להם עכשיו זכות הצבעה. אתם לא מבינים מה שנעשה פה, אנחנו נושנים בעמידה. רבותיי, הכל מתוכנן אצלהם עד לפרט האחרון. כמו שאמן תכנן את הכל עד הסוף לתחון את היהודים, זה מה שהולך פה עכשיו. ואנחנו לא מדברים. ואנחנו נמצאים עכשיו במצב תורף, קטסטרופלי. עכשיו, צריכים להתפלל. אנחנו נושנים בעמידה. ודאי שכל זה בסופו של דבר, רבותיי, זה לתכלית אחת, לתכלית של גאולה. היוקר יאמיר, כפי נפיר. וגם מה שכתוב שם, שמלכות תהפך למינות, נכון, כולם שם היו מינים וכופרים בתורה, הילחמו בנו. אבל ויצא השם ביום ההוא וננחם השם ביום ההוא, כיום הילחמו ויום כרב. הקדוש ברוך הוא הולך לעשות פה, הם אומרים סדר עולמי חדש, הם לא מבינים מה הם אומרים, יהיה פה סדר עולמי חדש. ברור למה הולך לעשות פה סדר עולמי חדש לגמרי. אתה מתכנן? הקדוש ברוך הוא מתכנן, גם פרעה תכנן. אני ארוג את משה. אתה תרוג את כל מי שהשם רוצה שבמילא ימות, ואת משה אתה תגדל בבית שלך, יא אהבל. אתם מבינים? ככה זה עובד. הם עושים את העבודה של הקדוש ברוך הוא, כמו שהשבטים להבדיל גם כן, רצו לבקור את יוסף, הם עשו אותו מלך. רבותיי, כל אלה שנלחמים בנו, כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. כל מה שהם עושים זה יהיה סיבה לגאולה. רק זה יהיה סיבה לגאולה. הם מקרבים את המשיח. אנחנו צריכים לדעת דבר אחד. לי אסור שיהיה ספקות. לי הדברים צריכים להיות נהירים וברורים. מה התורה אומרת? זה מדויק. אני רוצה לתת לכם דוגמה. הגמרא מספרת במסכת בבא בתרא על רבי יוחנן. רבי יוחנן היה עומד ודורש. מה דרש? אמר, עתיד הקדוש ברוך הוא לבנות את ירושלים באבנים, אבנים, אבנים טובות ומרגליות, שהגודל שלהם יהיה עשרות מטרים. שנאמר, ושעריך באבני אקדח. אבני אקדח זה אבנים, אבנים טובות. לגלג עליו וזה תלמיד. הוא לא אמר את זה לרבי יוחנן. בלב שלו אמר, הרב הזה, תשמע, דרשה זה דבר יפה, אבל דחילק, תגיד דברים הגיוניים. היום, אשתה, עכשיו, אנחנו לא מוצאים הכי גדול, האבן הכי גדולה, כי ביעתא דצלצלתא, יעני ביצה של ציפור דרור, זה נחשב לוואו, זה אבן שאתה מקבל עליה חצי תבל. בוא מדבר איתי על כאלה אבנים, נו באמת, דרשות. מה קרה? תקשיבו טוב, רבותיי. אתם חושבים שרבי יוחנן דורש, הוא סתם דורש? הוא בטוח במה שהוא רואה במיליון אחוז. אם כתוב פסוק זה ככה. הלך אותו תלמיד והיה בספינה. באמצע הספינה שהוא נוסע, הוא רואה מלאכי השרת, סוחבים אבנים טובות,
מהירים כספירים. איזה גודל! אמר להם, מה זה? אמרו לו, היו מנסרים אותם, הללו לבית המקדש. וואלה, מה שרבי יוחנן אמר הוא צדק, אני לא מאמין. חזר אצל רבי יוחנן, ואמר לו, רבי, דרוש, לך נאה לי דרוש. דרוש, לך נאה לי דרוש, מה קרה? מה ראית? על מה אתה מדבר? אמר, אתה אמרת, אבל אני אקדח. אמר, לא נכון. ואני לא, לא, לא האמנתי, אבל ראיתי. אמר לו, רשע? אם לא ראית, לא האמנת, נתן בו עיניו ועשה אותו גל של עצמות. רבי יוחנן לא מצליח להבין איך יהודי לא מאמין דרשה של פסוק. אבל זה רב אמר. מי זה רב? תנאים? הם הוראים? אמרו שזה ככה? זה ככה. אני רוצה לומר לכם, לא תגידו שרבי יוחנן, טוב, התפלא עליו. רבי יוחנן לא מצליח להבין איך אדם יכול לראות פסוק, ולא להבין אם כתוב כך בפסוק, זה ככה. זה לא, טוב, תשמע, אם הגמרא אומרת, טוב, נו, יש כאלה עושים טובה. תשמע, אם כתוב, תשמע, נו, אני נוטה להאמין. אתה נוטה? אתה נוטה? יש שם בגמרא בסכת עבודה זרה, אילן של עבודה זרה שהנופון נוטה. אתה אילן של עבודה זרה, אתה נוטה? מה זה נוטה? כתוב, זהו זה. שום תזוזה לא. חייבים לחיות באמונה שלמה, לא באמונה. כן, שמע, זה רבנן. מה זה רבנן? כן, זה דרשה בגמרא. אני שומע לפעמים אנשים, אפילו עם כיפה וחרדים. מה זה הדיבורים האלה? תגידו לי, אנחנו השתגענו? אני רוצה להגיד לכם, תראו, רבי יוחנן חי לפי מה שהוא אומר. זה לא רק שהוא יודע להגיד זה לאחרים. הגמרא מספרת במסכת גיטין על רבי יוחנן, שהיה שם את כל העניין. אתם יודעים, מי שקרא את הגמרא הזו במסכת גיטין, למד שם את כל העניין של החורבן, בתשעה באב, בעזרת השם יתהפך ליום טוב לישראל בקרוב, עוד השנה הזאת. בעזרת השם יתברך, נראה בבניין הבית הגדול והנורא שירד שלם ומושלם באש מן השמיים. אוקיי, אז רבי יוחנן שמה רצה, היה שם הרי מצור על ירושלים, והיה מלחמה, הבריונים אמרו צריכים להילחם, וחכמים אמרו צריכים להיכנע, צריכים להיכנע. היה שם בירושלים שלושה עשירים גדולים שיכלו להחזיק את כל ירושלים במצור. היה בן ציצית הקסט, היה נקדימון בן גוריון, והיה שם הכלבה סבוע. אלה השירים שיכולים להחזיק את ירושלים במצור, בלי בעיה, יש להם אוכל ומה שאתה רוצה, יישארו במצור. עכשיו, הבריונים פחדו. אם אפשר להישאר במצור ככה, אפשר להישאר במצור ככה, אז יישאר לנצח. אנחנו רוצים לצאת להילחם. מה עושים? שרפו את כל המחסנים, שלא יהיה מה לאכול. עכשיו הם יהיו חייבים להילחם. רבי יוחנן, לא נוח לו כל הסיפור הזה. הוא רוצה ללכת לאויב ולהגיד להם, חבר'ה, אנחנו רוצים להיכנע. אבל אי אפשר לצאת מירושלים. הבריונים עשו גזירה, אסור לצאת מירושלים. פחדו שיהיה כאלה דברים. מה עשה רבי יוחנן? הלך אצל אבא סיקרא, זה היה ראש הבריונים, הוא היה בן אחותו של רבי יוחנן. אבל תקשיב לי, אני צריך לצאת. אמרו, כן, תראה, אבל אני לא יכול, אני צודק, אתה צודק, אני מסכים איתך, אבל אני לא יכול, אני, גם שאני ראש הבריונים, אני עושה טעות, אתה יודע, לא ישימו אותי באיזה עמוד, ביציקה, לא רואים בעיניים. אתה לא רוצה שיש לך גיס יצוק, כן, בעיה. אמר לו, טוב, אז מה עושים? אמר לו, אני אתן לך פטנט. אתה תעשה את עצמך חולה. ויוציאו כל בעיר שרבי יונתן חונן חולה, שיתפללו עליך שתהיה בריא. ואחרי שלושה ימים יגידו שאתה מת. ואז יקחו אותך בהלוויה, והיה שם אז בזמנו מנהג שלא קוברים מתים בירושלים. אלא מוציאים אותם מחוץ לירושלים. אחרי שלושה ימים שיגידו שאתה מת, שים אותך על אלונקה, יוציאו אותך מחוץ לירושלים, איך שיוציאו אותך, תעשה תחיית המתים, תקום, נלך לאן שאתה רוצה. איזה רעיון, שצה. רבי יוחנן חולה, כולם בוכים, מתפללים, כולם בטוחים שזה אמת, אף אחד לא יודע. שלושה ימים הוא מת, כולם מתעלפים. לקחו אותו בהלוויה, מגיעים לשער, אומרים שם שתי בריונים, מה בריונים ככה? מה זה? רבי יוחנן, צריך לקבור אותו. מי אמר שהוא מת? אולי זה התחרות? מה הוא מת? אולי הוא מת. טוב, תנו לנו לדקור אותו. נראה אם הוא מת. השתגעתם? מה יגידו הגויים? רבם דקרו? בשו לכם! טוב, נדחוף אותו. נראה שהוא... או נגידו, רבם דחפו. טוב, אתם, אם אתם... רבם דקרו, רבם דחפו, יאללה, יצאו החוצה. יצאו החוצה. רבי יוחנן אחרי זה, זה מזנק, זה ככה, משחרר את הגוף, יאללה, יוצא. מגיע לקיסר.
יושב שם לידו, אומר לו, יא חביבי, אומר לו, מי אתה? אומר לו, רבי יוחנן, אני שליח של היהודים. שלום עליך, אדוני המלך. אמר לו, אתה חייב פעמיים מיטה, אתה חייב מיטה, פעמיים. פעם אחת, שקראת לי מלך, ואני לא מלך, אז אתה מורד במלכות. פעם שנייה אתה חייב מיטה, אם אני מלך, למה לא באת אליי עד עכשיו? אמר לו, על שתי השאלות שלך יש לי תירוץ. תשמעו את זה רבי יוחנן, תראו איזה פחד. על זה שאמרת שאתה לא מלך, אתה מלך. אתם שומעים דבר כזה רבותיי? אומר לו, אני לא מלך, אומר לו, אתה מלך. מה? תגיד לי, אתה לא מבין מה אני מדבר איתך? אני לא מלך. אומר לו, זה שאתה אומר, אתה מלך. מה זאת אומרת, אני מלך? אמר לו, עוד מעט ישלחו לך מכתב שאתה מלך. מאיפה אתה יודע מה אתה מהאום? מאיפה באת לי? מאיפה אתה יודע? אמר לו, תשמע עוד מעט שזה קורה. כתוב פסוק, אני דורש. רבי יוחנן רואה פסוק, הוא לא זז ממנו. והוא עומד פה בסכנה מול מלך, הוא ירוג אותך. הוא עומד בסכנה מול בן אדם, שהוא עכשיו, הוא לא מלך, ואתה כמו מורד במלכות. אמר לו, מקרא, אני דורש. כתוב בפסוק, והלבנון באדיר ייפול. לבנון זה בית המקדש שנקרא לבנון, הער הטוב הזה והלבנון, לבנון נקרא שמו בית המקדש. למה? על שם שמלבין עוונותיהם של ישראל. באדיר יפול, מי זה אדיר? אדיר, אין אדיר אל המלך שנאמר, והיה אדירו ממנו. אמר לו, אתה אומר לי פסוקים, ועל פסוקים אתה נשען שאני מלך? תקשיב טוב, אם זה לא נכון מה שאתה אומר, אני הורג אותך. ביוחנן אפילו לא מניד עפעף. לא עבר שתי דקות. אדוני, הגיע מכתב. הוא מת והמליכו אותך. מה קרה? מרוב שהוא התלהב, הוא בא אחר כך להכניס את הרגל שלו לתוך הנעל, לא נכנס לרגל, הנעל. למה? שמועה טובה תדשן עצם. מרוב שהשמועה היא טובה, השמות מתרחבות. הוא מציג אחרת. אמר לו, תגיד לי, אתה כזה חכם, אולי יש לך איזה רפואה? לא נכנס לי עניין ברגל. אמר לו, זה בגלל שאתה שמח. שמועה טובה תדשן עצם. יש לך מישהו שאתה שונא אותו, אתה רואה אותו, אתה קובל עצבים? אמר לו, כן. אמר, תגיד לו שיעבור פה, איך שהוא עבר? קפצה לו הרגל, הכניס את הרגל בתוכו. אמר לו, בואי נה, אתם חכמים? לא נורמלי. עצבו, אני עוזב, יש איזה המשך לסיפור. אני שואל שאלה אחת. מי זה האדם הזה, רבותה, שיעמוד מול בן אדם ויגיד לו, שמע, אתה מלך. לא, אני לא מלך, אתה חייב מיטה. לא, לא, אתה מלך. אתם מבינים על מה אני מדבר? זה מטורף. למה? כי יש פסוק, ואם יש פסוק זה אמת. זה רבי יוחנן. אז שתבינו, שהוא רואה מישהו שיש לו ספקות, אז הוא מסתכל... הוא עושה תוגל עצמות. השבת הזאת אנחנו רואים כל פרשת זכור. זכור את השאלה שרה המלאק. המלאק בגימטריה זה ספק. קרחה בדרך רבותיי, מכניס לך ספקות בדרך ועבודת השם. מי אמר, מה אמר, למה אמר, מה פתאום. מישהו חזר משם, יש אנשים שלהם כל מיני קושיות. מישהו חזר משם, מישהו... קודם כל מלא חזרו משם. וגם אם לא היו חוזרים משם, אם התורה אמרה לי, אני מאמין בזה במיליארד אחוז. זה סגור אצלי לגמרי. אין לי אפילו אחוז אחד של איסוס, אפילו הקטן ביותר, למה שכתוב בתורה. אני מאמין בכל מה שכתוב בתורה, בכל פסיק, בכל קוצו של יוד, בכל תג ותג שבתורה, בכל דיני חסרות ותירות שלמדו אותם חז"ל, בכל הקל וחומר וגזרות השוות וההיקשים, וכל 13 המידות שהתורה נדרשת בהם, הכל אמת לאמיתה. אין לי ספק ולו אחד למיליון. היום אתם יכולים לראות כבר, הניצנים נראו בארץ, ניצנים של לצערנו, ניצנים של פירות באושים, של כל מיני רבני צוהר תעשה לתיבה. רבני צוהר שמצערים את הבריות. שפתאום אתה שומע רבנים שכתבו שוטים, ופתאום אומרים, כן, צריך לגייר כמה שיותר גויים, זה קידוש השם, ולא חייבים שמי שמגיירים אותו שישמור תורה ומצוות. מה? אנשים עם כיפה, עם זקן, קוראים לעצמם רב, זה רב בריח. זה ערב רב. זה מזעזע. רבותיי, דברים הזויים. דברים הזויים שלא שערו מבותיכם, לא עניין בסרט. למה? כי זה סוג של אנשים שכל חייהם חיו בספקות. כן, לא שחור לבן, כן, אתה יודע מה אפשר? יש להם רב אחד, רב סתיו. לא יודע, הגיע כבר האביב, כנראה הוא נעלם כבר. הרב סתיו, הרב נגב, הרב דקל, הרב גרביים, לא יודע, כל מיני, גם תבן וגם מספור רב, כל אחד נהיה רב שם. יש להם איזה רב סתיו אחד, הולך עם סחצן, דלים תנחיות,
הוא פעם אמר, מותר ללכת לקולנוע. הוא אמר, מותר לבחורים להוציא שכבת זרע לבטלה. כך הוא אמר. זה המילים שלו, הרשע הזה. אמר, זה מותר. אין שום איסור בזה. אמר, מותר! רשע מרושע זה. הבן אדם הזה היום, הוא היחידי שבגללו עושים את כל הרעש בשביל לגייר, כי הוא היחידי בשוהם, בעיר שוהם, הוא הרב סתם, בשבילו אף אחד. הרי כולם שואלים, מה אתה רוצה לעשות את זה? לעשות את כל הקשרויות האלה. הרי אף אחד לא ישתמש בהם, זה לרב סתיו. הכל סתיו, אביו. מזעזע. מזעזע. רבותיי, זה אנשים שלא סגורים על עצמם. זה אנשים שחיים בתוך בלבול. מרדכי היהודי עומד בתוך תופת. תופת! מרדכי, אז מחילה, זה מאוד מבלבל אותי. אני חייב להיות מסודר עם עצמי, ואם מבלבלים אותי, אתה יכול לקחת לי את כל הראש. מרדכי היהודי נמצא בתוך תופת. תקופה מטורפת. בואי נה, כולם מעלילים עליו שבגללו כל הצרות. והם לא יודעים שהצרות בגללם. הוא מציל אותם מהצרות. וכך זה נראה. מרדכי היהודי. הוא אותו אדם שלא הכרע ולא השתחווה לאמן. ואמן רצה להרוג את מרדכי, ואז בגלל זה הוא אומר, רגע, אם אני הורג את אמן, למה צריך להרוג את מרדכי? למה נהרוג אותו? נהרוג את כל העם שלו. ואז לכאורה יוצא שכל בגלל מרדכי. מה בסוף? בסופו של דבר, רבותיי, מרדכי הוא זה שהציל את כל כלל ישראל מכליה. מרדכי היהודי הוא זה שהציל את כל כלל ישראל מכליה. מה הוא מצווה לעם ישראל? השכל שלכם מה אומר? אחש וראש עשה משתה גדול לכל שריו ועבדיו. בואי נה, 180 יום משתה. אתם שמעתם פעם משתה יותר מ-24 שעות? 48, שבוע, לא שמעתם גם את זה. אתם יודעים איזה 180 יום, רבותיי, תנסו לחשוב על זה. זה חצי שנה. חצי שנה, תשרי חשבן, נעשה חשבון, נגיד, תשרי חשבן, כסלב, טבת, שבט, אדר, 6 חודשים, אתה רק שותה יין ומשתגע. מה זה? זה בית משוגעים. רבותיי, הוא מזמין את היהודים להגיע למשתה. מה הייתה המטרה שלו? לגרום לעם ישראל להגיע לזנות. זה מה שהוא רצה מעם ישראל. זה מה שהוא רצה מהם. להביא שם נשים, לעשות בלגן. קצת יין, קצת נשים, כמו שהיה בבעל פאור, אותו סיפור. מה שהיה שם, עם בנות מואב. יש שם מועלים, יושבת בחוץ סקנה, מוכרת כדר חרס, נכנס בפנים, יש שם צעירה, נדלק ליבו מיופייה, היא הייתה מקושטת, אני רוצה... רוצה להיות איתך, הוא אומר לה. ככה גברה מספרת. אז היא אומרת לו, קודם כל תשתחווה לבעל פאור, תפער שם על הפאור, ואחרי זה, ויצמד ישראל אל בעל פאור ויזנו אל בנות מואב. תרתי, בומבה. גם פה, אותו סיפור. זה היה עבודה של אחשוורוש. רשע היה. הוא חיפש להפיל את עם ישראל, להעביר אותם על דת. והנה, בא מרדכי ואומר, חבר'ה, לא הולכים למשתה של אחשוורוש. למה? לעשות כרצון איש ואיש. איש זה מרדכי, שנאמר איש יהודי היה בשושן הבירה, ואיש זה אמן, שנאמר איש, איש רב, איש שר ואויב, אמן הרע הזה. אמן רצה ככה, ומרדכי רצה ככה. מה מרדכי ביקש? אוכל כשר. היה שם אוכל כשר. הכל של הרב מחפוד, הכל בשיא הידור עם שיא המשגיחים. אומר להם מרדכי, הוא מוציא כרוז, אין ללכת לשום יהודי ויהודייה למשתה של אחשוורוש. חלק שמעו, וחלק לא שמעו. רובם לא שמע. מה הם אמרו? אתה נורמל, אם לא נלך, אחשוורוש יקפיד עלינו, יעשה לנו צרות. מה? מה באמת היה? מה היה באמת, תגידו לי? דווקא בגלל שהלכו למשתה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, שבזה הם נפלו. בזה הם נפלו. זה אמרו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי. שאלו תלמידיו את רבי שמעון בר יוחאי, פני בן התחייבו שונאיהם של ישראל כליה באותו הדור. אמר להם, תגידו אתם, אמרו לו, מפני שנאמרו מסועדתו של אותו רשע. אמר להם, לא. אלא מה? אמר להם, מפני שהשתחוו לצלם בימי נבוכדנצר. אמרו לו, אם כן, יש משוא פנים בדבר? מה? אז למה בסוף לא מתו? אמר להם, הם לא עשו אלא לפנים, הפקד שיכול לעשה להם אלא לפנים. מה זה לפנים? הם השתחוו לצלם של נבוכדנצר, אז מה שם עבודה זרה? נבוכדנצר היה אנדרטה. זה לא שם עבודה זרה, לא באמת שחשבו שהוא אלוהים. אז עשו רק לפנים, כבוד המלכות. גם כשהוא עשה להם לפנים, מה זה לפנים? יראו להם כאילו יהרגו אותם, בסוף לא יהרגו אותם. גם אני אעשה לכם משחק.
אבל כל אחד צריך לדעת. בשכל מה נראה? או, ללכת, לא ללכת. בואי נה, מה הרב הזה אומר? אומר הפוך מהשכל, לא ללכת למשתה. זה ידליק את החשבירוש. מה הוא עושה? הוא לא משתחווה לאמן, הכל בגללו. לא! לא! בגללו הייתה הצלה, ובגלל אותם אנשים שחשבו שהם חכמולוגים, נהיה כל הצרות. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת. לנו אין ספקות. לנו יש, צריך להיות ראש ישר. לישרים נבע תהילה. שכל טוב לכל עושם, צדקתו עומדת לעד. שכל ישר, הלו. האלוהים עשה את האדם ישר, והם ביקשו חשבונות רבים. עמלק, ספקות, אין ספקות. יש דין, יש שולחן ערוך. יש גדולי ישראל, יש תלמידי חכמים. ויש גדולי ישמעאל גם כן. כל מיני כאלה שצצים, יציצו, יעירו מהכסף, מעיר. כל מיני דרובים. זה הדוגמה שלנו? זה הרבנים שלנו? לא מפיהם אנו חיים, ולא ממימם אנו שותים. הם לא מעניינים אותנו בכלל. יש לנו את הגדולים האמיתיים, את אותם תלמידי חכמים. אותם אנשים שהולכים בדרך ישראל סבא, בדרך תורה, בדרך יראת שמיים, בדרך של קדושה. דרך של התורה היא מאוד מדויקת. אפשר לזייף שם. מי שמזייף, ישר קולטים שהוא מזייף. אתה רואה ישר שהוא פונה לפינה. וזה לא משנה מי זה יהיה ואיך זה יהיה ולמה זה יהיה. תהיה הכי גדול בעולם. שינית בתורה מילימטר, אתה בחוץ. אתה בחוץ. ואפילו תהיה שלמה המלך. שלמה המלך תהיה, אתה עף החוצה. מה? שלמה שנאמר עליו ושב ושכיסי השם? כן, הגמרא אומרת שרצו, גמרא בסנהדרין, רצו למנות את שלמה המלך בין אלה שאין להם חלק לעולם הבא. שמעתם? מה? כן? רק כשבאו לכתוב את זה, דוד, אמרה אומרת שהתגלה להם דמות דוד המלך ונכחה אש בספסליהם. התחיל לשרוף אותם. לא יודע, אתם כותבים על הבן שלי? לא שמו להם. אבל בסוף התיישר להם. מה? השלמה המלך כתוב, והיית לעת זקנת שלמה נשב איתו את לבבו. אתם יודעים מה הגמרא אומרת? נוח היה לו לשלמה המלך, שלא יקרא שלמה המלך, שלא יהיה חכם מכל אדם, שלא יהיה מלך, שלא יהיה כלום, ולא יכתב עליו מקרא זה. נוח היה לשלמה להיות גורף ביבין כל ימיו. אתם יודעים מה זה? זה המקצוע הכי בזוי. גורף ביבין, יען איפה שיש ביוב, עם כל הג'ורה, הוא צולל בפנים לנקות את כל הזבל. תהיה גורף ביבין, ושלא יקרא לך, כתב עליך הפסוק הזה. והיא לעת זקנת שלמה נשב איתו את לבבו. שלמה המלך. הגמרא אומרת, התורה לימדה אותנו בספר דברים, שם כתוב, בפרשת מלך, סוב דסים עליך מלך, וכו'. וכתב לו ספר משנה תורה הזה, וקרא בו כל ימי חייו, שם כתוב, ציוויים למלך, לא ירבה לו נשים, לא ירבה לו סוסים, וכסף זהב לא ירבה לו מאוד. שלמה המלך ירבה נשים, ירבה סוסים, וירבה כסף וזהב. הוא עבר למה שכתוב בתורה. והמדרש שלטה עוד יהוד לפני הקדוש ברוך הוא, אמר לו, ריבונו של עולם, תמחוק אותי מהתורה שלך. כתוב לא ירבה, והוא ריבה. תשמעו את הלשון של המדרש. אמר לה, הקדוש ברוך הוא לאות יוד, ימחק שלמה, ועוד אלף כמוהו, עוד אלף כיוצא בו, כיוצא בו זה כמוהו, ולא תמחק אפילו קוץ אחת מעלייך האות יוד. שמעתם? תורה לא משתנית בשביל האיש הזה, או בשביל האיש ההוא, תשמע, הוא אמר, הוא. תהיה מי שתהיה. סתית, תעף החוצה. התורה לא משתנה. לא בשבילך, אבל בשביל אף אחד אחר. זאת התורה לא תהיה מוחלפת. מרדכי היהודי יושב בשער המלך. מה זה היהודי? מה חשבתי מרדכי יוגוסלבי? מה חשבתי מרדכי שוודי? מה מרדכי? מרדכי האוקראיני או הרוסי? לא, ודאי שהוא יהודי. מדובר במרדכי היהודי, לא רק כל הדרך. מה קרה? הזכרת? אומר חז"ל מרדכי היהודי, למה נקרא יהודי? אז מביא שם כמה תירוצים. או תירוץ אחד יהודי משבט יהודה, או שם משבט בנימין, ועל אם יש לו מיובד מזה ומזה מזה. ובסוף הגמרא אומרת, למה נקרא יהודי? שכל הכופר בעבודה זרה נקרא שמו יהודי. מרדכי כפר בעבודה זרה. לא יכרע ולא ישתחבר. רבותיי, מרדכי לא מוריד את הראש לאופנה. מרדכי לא מכופף את הראש שלו לכל הקדמה ולכל החדשות. אני נשאר כמו פעם, מיושן. אתם רואים איך אני הולך? פזור, בלי ג'לי, בלי קוצים. שוחרר. אותו מעיל כל הזמן. שעממים הדתיים האלה. אין לי חולצה של בוס, ואפילו לא חולצה של דוס. אתם רואים? חולצה רגילה. אין לנו בוס, אין לנו ג'וטומי המפגר, אין לנו. אחי, זה לא מעניין. חולצות שלנו זולות, לא קונה חולצה ב-800 שקל. זה צריך להיות מדרוב בשביל זה. לא קונה. בגדים שלנו פשוטים, רגילים. לא משקיעים את החיים שלנו בשטויות האלה. נוח שלנו נמצא בדברים אחרים הרבה יותר חשובים.
לכן כל אחד צריך לדעת, רבותיי, שאנחנו חזים בפרשת זכור צמוד לפורים, צריך להיות לנו רגעים גדולים למחשבה. איך אני עובד את השם בלי ספקות? איך עשה לך רב והסתלק מן הספק? יש לנו רב, יש לנו שולחן ערוך. יש לנו רב, יש לנו את מרן הרב עובדיה. יש הלכה, יש גדולי דור. מה הם אמרו? שאל אביך ויגד לך זקניך ויאמרו לך. תקשיב טוב. לא תסור מכל הדבר שיגידו לך ימין ושמאל. אפילו אומר לך על שמאל שהוא ימין. איך ריבונו שמאל שהוא ימין? ריבונו של רב, מה ככה לרב הזה? תאמין. תאמין. ואם רק הוא מכם הוא רק, אם יש חיסרון בהבנה, אז לך יש דפקט בראש. הכל בסדר, אח שלי. צריכים להבין. אנחנו לא מבינים. מי שחושב שהוא מבין, הוא לא... אתם יודעים, פעם מישהו אמר, זה נקרא, האזור הזה, זה נקרא קרחת, ופה זה נקרא גבחת. מי שיש לו קרחת פה, זה סימן שהוא חושב. ומי שיש לו, מי שיש לו פה, זה סימן שהוא חכם. מי שיש לו פה, זה סימן שהוא חושב. ומי שיש לו בשתיים, זה סימן שהוא חושב שהוא חכם. אנחנו חושבים שאנחנו חכמים. אבל אנחנו קרחת מכאן ומכאן. לא חכמים, ולא נבונים, ולא יודעים. אם תגיד אחרת, אתה שקרן. אתה אמרת בבידוי שרבנו ניסים ביום הכיפורים. אבל אני בער ולא יודע. שותה ולא חכם. כרשע, כתוב שם רשע. אמרו, לא טוב, אסור להגיד אדם על עצמו רשע. זה לא נכון. כרשע. כרשע ולא צדיק. כל זה אתה אמרת על עצמך. פתאום, אתה יודע, מי אני? מי אתה? כרשע, מדרוב, מטומטם, דפוק. אמרת את כל זה בעצמך, לא? לא, זה רק בגלל שכתוב אני אומר, אולי לא בחיים לא הייתי אומר את זה. זה מזכיר לי את הסיפור. מרב יונתן עם הנבי שהצלה ושלום, שהיה בית הכנסת, והיה איזה יהודי, אחד שיבל להגיע בית הכנסת. רב יונתן הנבי שצורא אותו בליל ראש השנה, כל כולו, איזה תפילה. בוכה. הגיע לאלוקי נצור, איזה בחיות. ונמשכן אליי נפשי תדום ונפשי כבר לכל תהיה. וואו, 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 רבי יונתן מישהו התפעל, אמר, וואו, וואו, זה צדיק יסוד עולם. אמר, אולי קרה לו משהו היום, ראה בשחרית אותו דבר. נפשי כבר לכל תהיה. וואו. הוציאו ספר תורה. העלו אנשים לתורה. הוא ביקש לעלות שישי, והשמש נתן לו שלישי. יצא על השמש ליד כל הבית כנסת. יא חתיכת גוי, מי שמך שר ושופט? יא חתיכת כלומניק, מה אתה חושב את עצמך? רשע שכמוך, מי אתה שתשים אותי שלישי במקום שישי? אתה יודע מי אני? נפשי כאפר? זה בטון זה. זה אפר, זה עם חצץ, זה עם ברזלים. זה בר בינן. נגמרה התפילה, ניגש אליו רבי יוחנן, אמר לו, רב יהודי, קושיה לי, אני חייב תשובה, אולי יסביר לי כבודו איך, כל כך בכית נפשי כאפה, לא בטח נפשי כאפה. הוא אומר, בוא נה, או שזה מטומטם, או שזה עצמו מטומטם. הוא אומר, מה זאת אומרת, אז איך חייבת עם היהודי הזה ככה? הוא אומר, כן, אני אפה, אבל הסמרטוט הזה! אתה מבין איך זה עובד? בעל הסולם, עליו השלום. רבי יהודה לאי בשלג, סרטי הרגעים בכל ישראל, היה אומר, היום בדור שלנו אנשים ככה זה עובד. הוא עפר. רבו, חברו מתחת לעפר. הוא עפר. חברו מתחת לעפר, ורבו כמותו. אני והרב אותו דבר. מה זה רב? גם אני תלמיד חכם גדול, לא? אתה לא יודע מי אני? ככה זה עובד. רבותיי, המלאק זה בגימטריה ספק. צריך להזיז את כל הספקות הצידה ולדעת. אנחנו תמיד בתפילה אומרים, אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כמלכנו. דרך אגב, אני שמעת איך אמרתי? אין כאדוננו. אני שומע אנשים, אין כאדוננו, אין כאלוהינו. מה זה? זה לא נכון. תמיד, אחרי האות חף, אם בא א', זה נחה שאומרים, כאדוננו, כאלוהינו, כאדוננו, כן? זה, א' פה לא נשמעת בכלל. אז אין כאדוננו, אין כמלכנו, אין כמושיענו, מי כאלוהינו, מי כאדוננו, מי כמלכנו, מי כמושיענו. רגע, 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 רגע. בהתחלה אמרת, אין כאלוהינו. חרצת וקבעת שאין כאלוהינו. ואחרי זה אתה שואל, מי כאלוהינו? זה לא מתאים, היה צריך להיות לפי סדר. שאלה, ואחרי זה תשובה. מי כאלוהינו, מי כאדוננו? אין כאלוהינו, אין כאדוננו, לא? איך מתחילים? שאלה לפני תשובה, תשובה לפני שאלה, הבנתי. אולי זה מתאים לפורי, מי ששתה, אז הוא אומר אפור. אבל מה זה פה? אתם יודעים מה התשובה?
אומרים לך ככה, תראה, אתה רוצה לשאול שאלות באמונה? אח שלי, מותר לשאול. תשאל. אבל לא לפני שקודם כל תקבע בדעתך בקביעה ברורה. שקודם כל אין כאלוהינו, אין כאדוננו. אחרי זה תשאל מי כאלוהינו, מה שאתה רוצה. קודם כל קביעה ברורה. אין סטיות, אין ספקות. אין כאלוהינו, אין כאדוננו, אין כרבננו, אין כתורתנו. זה לא זז, מרדכי אמר, נגמר. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. בוא הנה זה גדול, יש לו עיניים שלך אין. גדולי הדור נקראו עיני העדה. למה? כי הן צופיות למרחוק. מה שאתה לא רואה, הוא רואה. ואני תמיד חוזר על הדוגמה הכי פשוטה. מרן הרב עובדיה אמר, זה בית של יהודים, זה בית של גויים. אתם יודעים כמה אנשים ברחוב היו רואים אותי, איך הרב עובדיה מדבר? היום הם מבינים טוב מאוד איך הוא מדבר. הגמרא אומרת, אין אדם עומד על דעת רבו אלא אחרי 40 שנה. עוד 40 שנה תבין מה הרב אמר. כמה הוא צדק. זה לא בית של גויים, זה בית של אינדיאנים. זה לא להאמין. איזה טיפשות, איזה זעזוע, איזה רוע, איזה שפלות. נגד העם, נגד התורה, נגד כל מה שזז. אמרו לי שעכשיו ליברמן נהיה לארג'. מה? הוא הולך לעשות הנחה במיסים של הדגים. אתם יודעים למה? מגיעים לפה הרבה רוסים, הם צריכים פירות ים, שלא יהיה היום יקר. איך יעשו בשבת דגים, קידוש עם דגים? אתם מבינתם איך זה עובד? המדינה של אמא שלו. כן, טוב, אני אוריד את המיסים, אתם הגעתם. אני פה. תראו, מה הולך כאן? כי נמכרנו אני ועמי! נמכרנו! מה צריכים לעשות? מה המשרה עשו בתודו? בחור, זה מה צריכים לעשות היום. נבכות ונתפלל. ואז רבותיי, אנחנו נראית ונהפוך הוא הגדול. ונהפוך הוא, הכל יתהפך רבותיי. יש עניין שיתהפך הכל לטובה. אתם תראו פתאום, וופ, ונהפוך הוא. אתם יודעים מה המדרש אומר? בזה אני מסיים. אמן הרשע, אתם יודעים איך עשה, הפיל פורו הגורל? הוא לקח קוביות של ששבש, והוא זרק. יצא לו, בפעם הראשונה שהוא זרק, יצא לו אחד. אחר כך יצא לו שלוש, אחר כך יצא לו עוד שלוש. אחד ושלוש, שלוש, מה זה יוצא ביחד? הגג. הנה הגג למטה, מי שישים לב, מתחת למספר אחד בקוביות יש שש. מספחת למספר שלוש יש ארבע. אז הוא רצה להפוך, לראות מי נמצא מתחת. אז הוא עשה ככה, הוא הפך, ארבע, שש, ארבע. מה יצא שש, ארבע, שש, ארבע? דוד. דוד למטה, והגג למטה, אבל הוא הפך את זה עכשיו, נכון? מי עכשיו למעלה? עכשיו דוד למעלה והגג למטה, ונהפוך הוא, מי הפך? בל בעצמו הפך. ונהפוך הוא, יבח אשמו, דוב שהפכת. במו ידיו הוא יהפוך. פרעו במו ידיו יגדל בבית שלו את משה. אמן במו ידיו יהפוך את הגורל לצד השני. וכל אלה שנלחמים בבני הישיבות ובתורה ובמוסד הרבני ובגיורים, הם בעצמם יביאו את המשיח. תדעו לכם, המשיח יבוא על ידיהם, יבוא יגיד להם, ממש מודה לכם, אשריכם, כנסו לכלא. הקושי עשה את שלו, הקושי יכול ללכת. עבדים אשלו בנו, פורקת מידן. אתם יודעים, יש פורק מידן, מי זה? רק הוא. נרים עיניים למעלה, נתפלל, נצא מהספקות ונדע. אתם יודעים מה הספק הכי גדול? כי הנה חושך חסי ארץ, בערפי לאומים, הכל מבולבל היום. ועלייך יזרח אדוני, וכבודו עלייך יראה. מי זה עלייך? על אותם אנשים שמייחלים לחסדו. עיני אדוני אל יראה ואל המייחלים לחסדו. עיניים שלנו למעלה. מתפללים אליו, לא מפחדים מאף אחד ולא עושים חשבון לאף אחד. אנחנו ממשיכים ללמוד תורה. מרדכי המשיך ללמוד תורה גם כשהמן איים, והוא למד עם ילדי ישראל הלכות קמיצה. הוא היה עסוק בגאולה, באמצע שיש פה גיהנום, הולכים להרוג אותם, הוא עסוק בגאולה. זה היה בזמן של חורבן הבית. הם כבר מכינים את עצמם להלכות קמיצה, איך הולכים לבית המקדש. בואו, הולכים להרוג אתכם. אנחנו ממשיכים הלאה. בורא עולם יהיה בעזרנו. יזכה אותנו לימים טובים. שבוע הבא בעזרת השם זה פורים רבותיי. ונהפוכו. הכל הולך להתהפך לטובה. אני מאמין באמונה שלמה, הכל הולך להתהפך לטובה. בעזרת השם יתברך, נראה ניסים ונפלאות. בורא עולם יראנו בקצף פלאות. נזכה בעזרת השם בקרוב לשמוע את כל שופרו של משיח. גאולה שלמה. רבותיי, יום חמישי הבא אין שיעור, מאחר ביום חמישי הבא זה היום של פורים. אני לא רוצה לבוא לראות פה את כולם ככה. כן, מתחילים להיזרק לי פה. ודאי שזה לא שייך. בעזרת השם אנחנו חוזרים חזרה יום חמישי לאחר מכן. ורבותיי, אני חוזר עוד הפעם. מעות זכר למחצית השקל, לטובת מוסדות קרבנו. כל אחד צריך להתאמץ בזה. רבותיי, ידעו לכם, זו זכות גדולה ועצומה של כל אחד ואחד
לגאול את בני ביתו מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה. הכסף הזה של פדיון של זכר למחצה שקל, יש לו מעלה גדולה ועצומה. לכן כל אחד יראה לתת עבורו ובני ביתו, כל אחד 30 שקלים ייתן, וזכותו גדולה ועצומה. ואני ביקשתי עוד הפעם, אני אומר, רבותיי, הנה היום, אנחנו פה שבוע הבא, בעזרת השם כבר זה פורים, ואני מבקש שכל אחד יעביר את זה היום, וגם כסף מתנות לאביונים, שאנחנו כל שנה מחלקים את זה בפורים, אני מבקש מכל אחד, רבותיי, להתאמץ, ולתת מעות לאביונים, תעזרו להם. רבותיי, זה אנשים שבפורים מחכים, אין להם במה לעשות חג. המצב של האנשים דחוק. אמרתי, כל אחד ייתן לשני אביונים, שתי מתנות לשני אביונים. לכל אביון 25 שקל, כל אחד נותן 50 שקל, מי שרוצה ייתן 60, מעלתו גדולה ועצומה. שם איתכם, חגי גיבורי חיל, חזקו ואמצו.